ערב טוב למתוקה מרחובות, ולטלי מאזור השרון, גם אני מאזור השרון, אני מכפר יונה, אני לא יודעת מאיפה את, אבל אני מכפר יונה, אולי אנחנו שכנות. טוב, בואו נתחיל, וככה מי שרוצה להמשיך לכתוב אני אשמח, אני תכף אספר לכם קצת על עצמי. מי שיכול, אני ממש אשמח שתפתחו מצלמות, זה לא חובה, אבל זה הרבה יותר נעים לדבר פנים אל פנים מאשר אל ריבועים. תודה חן, ואני מאוד מעריכה את זה. תודה, תודה. תודה יפית, מהמם, יופי. אז ככה גם מי שלא כתב לי, זה בעיקר חשוב בשבילכם, אוקיי? אז קחו רגע את הדף והעט שאני מקווה שהבאתם, ותרשמו לעצמכם, אם אתם לא רוצים בצ'אט, בשביל מה אתם צריכים את הכסף? מה בוער לכם שחסר לכם ממש ממש כרגע, ואתם הכי הכי רוצים, מה בגללו החלטתם להגיע הערב ולהשקיע את הזמן היקר שלכם? מה תעשו אם יהיה לכם עוד 1,000 שקל כל חודש, 2,000 שקל, 5,000 שקל? מה כואב לכם שאתם לא יכולים לעשות עכשיו? אני עוד רגע אספר לכם קצת יותר על עצמי, אבל ככה בשביל שתבינו את השאלה שלי, אז אני רוצה להגיד לכם שלי למשל ממש ממש שרף, ממש שרף לי שהבת שלי ביקשה להתחיל אישור שיניים, אורתודנטיה, ולא היה לי כסף לזה, או שבאחת החופשות חברים הזמינו אותנו ככה לצימר ביחד, ולא יכולתי להצטרף כי לא היה לי בשביל זה את הכסף לקחת את הילדים. שרף לי שלקראת אירוע משפחתי לא היה לי כסף לקנות לעצמי בגד חדש. בסדר? זה הדברים שבסופו של דבר הביאו אותי להזיז את עצמי ולעשות איזשהו שינוי. אז ככה בשביל שזה יהיה רלוונטי ואמיתי בשבילכם, ההדרכה הזאת שהיא תהיה שווה לכם, תכתבו רגע לעצמכם למה אתם פה. יושב עליכם איזה חוב שאתם רוצים לסגור, יכול להיות שאתם רוצים להישאר לגור בבית שהשכר דירה שלו עולה, אולי זה טיפול שיניים מאוד יקר שאתם רוצים ולא יכולים, אולי זה טיפול קוסמטי, ככה באמת, אני שנייה מסתכלת בצ'אט לראות מי כתב לי שלום, אבל אה, גם אם אתם לא כותבים בצ'אט, כמו שאמרתי, תכתבו את זה רגע לעצמכם. תודה יפית, את רוצה לעשות שיפוץ בבית, מהמם, תנסי לכתוב לך במספר, כמה כסף זה. כמה כסף את מעריכה שאת צריכה בשביל השיפוץ. גם אם לא לעשות אותו ברגע אחד, אז נגיד כמה כסף את צריכה לשים בצד, כדי שבעוד חצי שנה או שנה תוכלי לעשות את השיפוץ, אוקיי? מתוקה, רווחה כלכלית, זה מדהים, אבל זה קצת כללי, אוקיי? כולנו רוצים לחיות ברווחה, אבל כמה זה בכסף בשביל לחיות ברווחה כלכלית? יש כאלה שחסר להם 2,000 שקל בחודש בשביל להרגיש רווחה, יש כאלה שצריכים 5, 6, 10,000 שקל בחודש כדי לחיות ברווחה, זה מאוד תלוי ברמת החיים שלך, ואיפה את גרה, כמה ילדים יש לך, בסדר? אז כדי להיות מכוונת ומדויקת, ורגע, שוב, להוציא מההדרכה הזאת את המקסימום, אז תכתבי לעצמך לפחות כמה כסף אה, באמת את צריכה ובשביל מה. יכול להיות שבשבילך לסגור חובות, שוב, כמו שנתתי דוגמה קודם, יביא אותך לחיות ברווחה, לא יהיה לך את החנק הזה שאת חייבת כסף לבנק או משהו כזה. המשכורת מצה"ל קטנה מדי, יצחק, זה אומר שאתה חייל, אתה חייל בחובה, אם קראתי נכון באנגלית את השם שלך, אז אני אשמח ככה שתסביר, תכף תראה שאני באה מהצבא, אז אני מכירה. טלי חיה בשכירות, כמובן, יוקר המחיה, ברור, ברור, רוצה לחיות ולא לשרוד, מדהים. תנסי לכתוב לך, כמו שאמרתי קודם למתוקה, כמה זה בשבילך בכסף, כל חודש שחסר לך כדי לחיות יותר טוב ולא רק לשרוד. בסדר? אז ממש אני מודה לכם, אתם מדהימים שאתם כותבים את זה, שוב, קודם כל בשבילכם, וגם כי זה יעזור לי רגע לדייק טיפה את ההדרכה. אני עוד מעט אסגור את הצ'אט כדי שאני אצליח אני להתרכז ברצף של ההדרכה, ואני אפתח אותו בהמשך גם לשיתופים וגם לשאלות. אני בטוחה שעל חלק מהשאלות שלכם כבר הכנתי תשובה מראש, מניסיוננו בהדרכות הקודמות, ואני אדבר על זה בזמן הנכון בהדרכה, אבל בכל מקרה תכתבו לעצמכם בדף שיש לכם את כל השאלות, ואם בסוף ההדרכה יהיו לכם שאלות שלא עניתי עליהן, אני מבטיחה שאני אשאר בזום עד אחרונת השאלות, אז ממש אין לכם מה לדאוג. יופי טלי, ראיתי, אני אתייחס לזה עוד מעט. אז ברוכים הבאים, ואיזה כיף שאתם כאן איתנו, וכבר אני אומרת לכם קודם כל הכבוד על זה שפיניתם את השעה הזאת כדי לקחת רגע לעצמכם, באתם לגלות משהו שיכול אולי לשנות לכם את החיים, זה כבר מראה את האחריות שלכם והרצון שלכם לקחת שליטה ולמצוא דרכים לשפר בעצם את המצב הכלכלי שלכם. בשבילי זמן שווה כסף, אז אני מתייחסת לזמן שלכם ברצינות רבה, ממש כאילו שילמתם לי על ההרצאה, אז אנחנו ממש מתחילים. אני תכף אספר לכם על עצמי ועל הדרך שאני עברתי עד שהגענו למפגש היום. אנחנו נדבר בקצרה על המצב הכלכלי בארץ, אתם תבינו למה כל הזמן חסר לנו כסף, ולמה אנחנו נמשיך להרגיש עוד ירידה וירידה ברמת החיים, אבל אני לא באה להראות לכם רק בעיות, אנחנו
כאן עם פתרונות, עם כלים שיראו לכם איך לייצר הכנסה נוספת באופן מאוד מעשי, פשוט ובטוח. אתם תגלו למה אני החלטתי להקים עסק מהבית. זאת ההחלטה הכי חכמה, בטוחה ואחראית שגם אתם יכולים לקבל עוד היום. ובסוף אני אשתף אתכם במודל העסקי שאני בחרתי אחרי שחקרתי הרבה מאוד, זה שעובד לי ולעוד הרבה אנשים בארץ ובעולם, ואני אזמין אתכם להצטרף אלינו כדי שגם אתם תוכלו לעשות כסף לביתכם בצורה בטוחה ואחראית. בכל מקרה חשוב לי שתדעו מעכשיו, אין לכם פה שום מחויבות, אתם יכולים רק לקחת את המידע שתשמעו פה הערב, לשמור אותו בראש ולהחליט מתי ואיך מתאים לכם להשתמש בו. ההדרכה שלנו מתאימה גם לאנשים שמחפשים ליזום ולהשפיע על הסביבה, וגם לאנשים שמחפשים הדרכה נוספת, שיש להם ככה קצת זמן, שעתיים, 3 בשבוע, להשקיע במשהו נוסף, וגם לאנשים שממש מחפשים הכנסה מרכזית, שאין להם כרגע עבודה, או שהם רוצים לעשות איזשהו שינוי מקצועי. אנחנו נדבר בהמשך על כל האפשרויות. אז אחרי ההקדמה הזאת בואו נצא לדרך. בקצרה עליי, אני קארן, אני אימא לשני מתבגרים, כמו שאמרתי קודם ליצחק, אני באה מהצבא, אני סגן אלוף במילואים היום, אחרי 25 שנות שירות מאוד משמעותי, עברתי לעולם של החינוך, הדרכתי נוער בסיכון בחלופת מאסר, עם השנים למדתי גם אימון אישי לכלכלת המשפחה, וב5 שנים האחרונות אני מנהלת צוות של בעלי ובעלות עסקים עצמאיים בפוראבר, אנשים מדהימים, עם רצון אמיתי לקחת אחריות ולעשות השינוי גם בחיים שלהם, וזאת השליחות שלי היום, לעזור לכמה שיותר אנשים להקים את העסק שלהם, ולהרגיש שהם אלה שמחזיקים את ההגה של החיים, הם ולא הבנק ולא המינוס ולא הפחדים. ומכל כל מה שאני מציגה לכם פה, הכי חשוב לי שתזכרו שאני בדיוק כמוכם. אין לי שום כישרונות מיוחדים, אין לי שום יכולות שאין לכם. אני אישה פשוטה שעובדת קשה כדי להוציא את המקסימום מהחיים שלי. בדרך אני גם זוכה ככה לעזור לאנשים נוספים לעשות שינוי בחיים שלהם. אני רוצה לשתף אתכם בכמה מילים על הדרך שהובילה אותי לכאן. לפני כמה שנים, אחרי שסיימתי את השירות הצבאי שלי ועשיתי הסבה להוראה, אז שיתפתי את נתי, חבר שלי מהלימודים, שקשה לי לעמוד הרבה שעות בכיתה. אני באופן אישי סובלת ממחלה כרונית שקוראים לה פיברומיאלגיה. אני לא יודעת מי מכם מכיר את זה, אבל בגדול זה אומר שהגוף שלי כואב כל הזמן באופן קבוע ותמידי. נתי הציע לי לנסות את המשקה הזה שאתם רואים פה בתמונה, זה משקה אלוברה שאני לא הכרתי אז. הוא סיפר לי שזה עוזר לו עם כאבי ברכיים שהוא סובל מהם בגלל שחיקת סחוס שיש לו עוד ככה מהתקופה של הצבא. הוא אמר לי בואי תנסי, אולי זה יכול לעזור גם לך. עכשיו באופן כללי לא היה אכפת לי לנסות את זה, כי עד אז ניסיתי עשרות דברים אחרים שלא עזרו לי, אז קטן עליי לנסות עוד איזה משקה, ממש לא היה לי מה להפסיד. ואז אחרי איזה תקופה שמתי לב שמתחיל שינוי. זה לא היה קסם, אבל פתאום האצבעות בכפות הידיים שככה היו ננעלות לי בלילה, השתחררו יותר בקלות בבוקר, היה לי יותר קל לקום מהמיטה, לאט לאט הרגשתי פחות עייפה, ובגדול, עם הזמן איכות החיים שלי השתפרה. עכשיו אנחנו נשים את הסיפור הזה רגע בצד, ותכף תראו איך הוא מתחבר לכל מה שאנחנו מדברים עליו כאן היום, כי בלי קשר לפיברו, סיפרתי לכם שאני אימא לשני ילדים, ופרנסתי אותם לבד כל החיים. במקביל בניתי קריירה ארוכה ומפוארת כקצינה בצבא, ולמרות כל זה, כל חודש הייתי במינוס בחשבון הבנק. לא כי חיינו חיי פאר, ממש ממש לא. רוב השירות שלי הייתי בתפקידים תובעניים, הייתי מפקדת, ומעט מאוד זמן הייתי בבית. אני כן שילמתי הרבה לבייביסיטריות, למטפלות כשההורים שלי לא יכלו לעזור לי, שילמתי על חוג אחד אחרי צהריים לכל ילד, אבל מעבר לזה, לא היו לנו נופשים יקרתיים, לא חול לעתים קרובות, באמת שום מותרות יוצאות דופן לא היו בבית שלנו, בית נורמטיבי לחלוטין. ואני מודה שגם רוב הזמן די נמנעתי בכלל להתעסק מהתחום הזה של כסף. ידעתי שאני עובדת קשה, ידעתי שנכנסת לי משכורת, ומעבר לזה לא ממש ידעתי מה עושים עם הכסף, חוץ מאשר לקנות איתו את מה שהבית צריך. לא עשיתי שום דבר שקשור בכסף שלי. ואני בטוחה שכמוני יש פה עוד הרבה אנשים שגם מתוסכלים מזה שלא משנה מכמה קשה הם עובדים ואף פעם לא מספיק, שתמיד אנחנו מגיעים בסוף לקסקס, שלא תמיד אנחנו בטוחים איך נסגור את החודש, או את החגים, או את החופש הגדול. הייתי מקבלת הודעות כאלה, כמו שאתם רואים במסך, על חריגה ממסגרת האשראי, ממש חדשות לבקרים. ואני רוצה לספר לכם הערב איך אני עברתי מהמצב הזה של מינוסים קבועים למצב של פלוס בחשבון הבנק שלי. כי פעם ממש כעסתי על עצמי, אמרתי לעצמי שאני חסרת אחריות, שאני לא יודעת איך לנהל את הכסף כמו שצריך. והיום אני מבינה שזה לא רק עניין של התנהלות אישית. זאת אומרת, זה כן חשוב לדעת להתנהל נכון, אבל יש גם משהו שהוא הרבה יותר עמוק. המצב הכלכלי בארץ בנוי בצורה כזאת שמאוד מאוד קשה לצאת מהמעגל הזה של המינוס וההלוואות, גם אם אנחנו עושים הכל נכון. קודם כל, אין במדינה שלנו השכלה פיננסית, לא מלמדים אותנו מה זה כסף, ואיך להתנהל איתו בצורה אפקטיבית, ומה לעשות איתו כדי שהוא בעצמו יהיה המנוף שלנו לכסף הבא. חוץ מזה, אנחנו מדינה שאין בה יציבות, אנחנו חיים ממשבר למשבר, מקורונה, מה7 באוקטובר, אנחנו כבר שנתיים במלחמה הכי ארוכה שלנו, וכשהמדינה צריכה להוציא מיליארדים על ביטחון או על רפואה או על שיקום, היא צריכה איכשהו לממן את זה. כדי להשיג את הכסף הזה, היא לוקחת הלוואות מהעולם ומגדילה את החוב שלה. וכמו כל אחד מאיתנו שלוקח הלוואה,
גם המדינה צריכה להחזיר את החוב, את הכסף שהיא לקחה, פלוס ריבית. מאיפה למדינה יש כסף? רוב ההכנסות של המדינה מגיעות מהמיסים שאנחנו משלמים. אז כשהחוב של המדינה גדל, היא צריכה יותר כסף כדי להחזיר אותו, מה היא עושה? היא מעלה לנו את המיסים. אבל המשכורת שלנו לא עולה בהתאמה, כי המשכורת שלנו היא הוצאות למעסיקים, וגם המעסיקים צריכים למצוא דרכים להתמודד עם עליית המיסים, ומחיר חומרי הגלם וכדומה, גם להם יותר יקר לייצר או לייבא, ובסוף כולם מגלגלים את העלות אלינו כצרכנים. ואז זה משאיר אותנו עם משוואה מאוד מאוד פשוטה, המשכורת שלנו תקועה, המחירים עולים, המיסים עולים, זה אומר שיש לנו פחות כסף פנוי להוצאות האישיות שלנו, וזה מקשה על כל אחד מאיתנו לסגור את החודש, וזה בדיוק מה שנקרא יוקר המחיה. ובגלל זה גם אני, שחייתי רק מהמשכורת, ועוד הרבה כמוני שעובדים ואפילו מרוויחים בסדר, אנחנו עדיין בקושי מצליחים לסגור את החודש. כי בישראל של היום, משכורת ממוצעת של אדם אחד כמו שאני הייתי, לא מספיקה כדי לפרנס 2 ילדים. ושכר ממוצע של 2 משרות מאוד מאוד קשה לפרנס משפחה. אוקיי? תראו את הנתונים שכתובים פה ליד התמונה של הטלפון. הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של מדינת ישראל מפרסמת, ש40%, כמעט חצי מהאוכלוסייה במדינה, נמצאים במצב שההכנסות שלהם לא מכסות את ההוצאות שלהם. אוקיי? זה לא שאנשים פה חיים איזה חיי פאר. רק היום בדרך שמעתי בחדשות ששוב בנק ישראל השאיר את הריבית על 4.5%, שוב הצפי הוא שהמדינה תמשיך להיות באינפלציה, זה אומר שהכסף יישאר יקר, זה אומר שהמצב שלנו לא טוב. דורות שלמים חינכו אותנו שלהיות שכירים זה הדבר הכי בטוח, גם אני שמעתי את זה מההורים שלי, העיקר שתהיה לך משכורת שמגיעה כל חודש. אבל היום אני מבינה שזאת אשליה. כל עוד אנחנו מסתמכים רק על משכורת קבועה כהכנסה יחידה, אנחנו נשאר תקועים באותו מעגל של מינוס ותסכול בלי שום יכולת לשבור את התקרה ולהתקדם כלכלית. והרכבת הזאת של עליית המחירים היא רק ממשיכה לדהור קדימה. מה זה אומר? זה אומר שזה לא שיש עכשיו איזה מישהו בממשלה או בבנק ישראל שבא ואומר לנו, טוב, תחזיקו מעמד, זה מצב זמני, עוד חצי שנה, שנה, ואחר כך יהיה יותר טוב. אף אחד לא בא ומבטיח לנו דבר כזה. אנחנו רואים שהכל בסימן עלייה, כשהמחירים עולים מאוד קשה להוריד אותם, כשהמיסים עולים לוקח המון זמן עד שמחליטים להוריד אותם. אגב, זה לא רק בארץ, זה גם בעולם. המלחמה ממשיכה כרגע ויש לנו עדיין חטופים שלא חזרו, ועוד לא התחלנו לשקם באמת. אז המסקנה היא מאוד מאוד ברורה. המצב שלנו לא ישתנה אם אנחנו באופן אישי לא נעשה משהו שונה. והזמן לעשות את זה הוא ממש ממש עכשיו. ובואו נדבר רגע על ההשלכות הקצת יותר קשות של כל מה שאמרנו כאן, כן? כי הבעיה של המינוס בבנק היא לא רק הבעיה המיידית של חוסר הכסף לסגור את החודש, היא הרבה יותר עמוקה מזה. כי כשאנחנו במינוס, אז כל הוצאה הכי קטנה שנוספת לנו הופכת למאוד מלחיצה. פתאום משהו קטן מתקלקל בבית או באוטו, או שהילדים מבקשים איזה חוג יקר ומתחילה להתכווץ לנו הבטן, הכל מרגיש חונק, ואז אנחנו הולכים להתחנן לטובות בבנק, לעוד הלוואה, ומשלמים עליה ביוקר, וככה נוצר הלופ הזה, המינוס שרק הולך וגדל. וכל הלוואה שאנחנו לוקחים היום הופכת להיות החוב שמכביד עלינו יותר ויותר בעתיד. וכשאנחנו רק בכיבוי שריפות, אין לנו בכלל זמן לחשוב על העתיד שלנו, על איזשהו חיסכון לפנסיה, על לחסוך ללימודים לילדים או לעזור להם, כמו שטלי כתבה פה. אנחנו תקועים בהישרדות היומיומית שלנו, אנחנו מתחילים לוותר על החלומות שלנו, על דברים שחשובים לנו רק כדי לשרוד. ולאורך זמן זה לא רק פוגע בכיס, זה פוגע בסוף גם בנפש, הלחץ, החרדה הכלכלית, זה משפיע על הביטחון העצמי שלנו, על הבריאות שלנו, על היחסים בבית. אתם יודעים שהסיבה מספר אחת לגירושים בעולם זה מריבות סביב כסף ומצב כלכלי? אז קחו כמה שניות ותחשבו רגע מה המצב שלכם עכשיו. איפה אתם עומדים היום ומה יקרה לכם אם אתם לא תשנו את זה? איך החיים שלכם ייראו בעוד 5 או 10 או 20 שנה? ובאמת יש הרבה אנשים שבמצב הזה כבר מרימים ידיים ומתייאשים ולא עושים כלום. אבל אתם לא כאלה. איך אני יודעת? עובדה שבחרתם להקדיש את המשאב הכי יקר שלכם, הזמן שלכם, כדי לעשות איזשהו שינוי. ואני כאן כדי להראות לכם שיש דרך אחרת ואפשר לעשות אותו, אוקיי? אז עכשיו אחרי שדיברנו על הבעיות, בואו נעשה את מה שחשוב באמת ונדבר איך פותרים את זה. כי אם כבר הבנו שיוקר המחיה רק ימשיך לעלות, ואין כבר מאיפה לצמצם בהוצאות, רובנו חיים כבר על המינימום. זה אומר שהפתרון צריך להגיע ממקום אחר, ומקום אחר אומר להגדיל את ההכנסות. ואפשר לעשות את זה. איך אני יודעת שאפשר לעשות את זה? כי אני הייתי במצב הזה, ואני שיניתי את המצב הכלכלי שלי, והיום אני מלמדת עוד אנשים לעשות את אותו דבר, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אוקיי? אז איך עושים את זה? איך מביאים עוד כסף הביתה?
יש כמה אפשרויות, אוקיי? אני בן אדם מאוד מאוד אנליטי. את כל ההחלטות שלי אני מקבלת אחרי ניתוח עמוק של שיקולים קרים. אז אני משתפת אתכם בניתוח שעשיתי, בסדר? חשוב לי להגיד עוד לפני, שלכל דרך יש את היתרונות ואת החסרונות שלה. ולכן לא כל דרך מתאימה לכולם. אז השאלה שחשובה פה היא לא איך אפשר להרוויח עוד כסף באופן כללי, אלא איזה פתרון מתאים לכם, לחיים שלכם ולמצב שלכם עכשיו. חלק מהדרכים מצריכות השקעה כספית ראשונה גדולה, חלק דורשות הרבה זמן וחלק יש סיכון גבוה. בסדר? חשוב שכל אחד יבדוק ויבחר את הנתיב שנכון בשבילו. אז אני מציעה שתרשמו לעצמכם בדף שלכם נקודות שחשובות לכם. סבבה? אוקיי. אז למי שיש עוד זמן, ואולי אין לו ילדים, או עוד משהו שהוא צריך לעשות, הוא יכול לקחת עוד עבודה כשכיר, כמו שהיינו סטודנטים, אוקיי? עבדנו בשתיים, שלוש עבודות מהבוקר ועד הלילה, זו דרך אחת. למי היא לא מתאימה? היא לא מתאימה למי שצריך לחזור הביתה למשמרת ילדים שלו, וכמובן, גם לא למי שצריך הרבה כסף, כי כשכירים לא משנה בכמה עבודות נעבוד, את הכסף הגדול תמיד עושה בעל העסק, אוקיי? הוא זה שהשקיע הכי הרבה, הוא זה שסיכן הכי הרבה, ולכן הוא ירוויח הכי הרבה. בשביל זה הוא הקים את העסק. אנחנו כשכירים, העובדים שלו, אנחנו אלה שעוזרים לו להרוויח יותר כסף. ולכן לעולם לא נרוויח יותר ממנו, אנחנו תמיד כשכירים ההוצאות שלו, אוקיי? הלאה. האפשרות השנייה זאת נדל"ן. נדל"ן זאת אחלה אופציה. אם יש לכם פנטהאוז בתל אביב ואתם מזכירים אותו ב10,000 שקל כל חודש, אז יש לכם עוד הכנסה מכובדת, נכון? אבל אנחנו מדברים דוגרי, ואני לא יודעת מה איתכם, אבל ההורים שלי, שהם הורים מדהימים והם עוזרים לי בכל מה שהם יכולים, הם לא קנו לי דירה להשקעה במתנה, ואין לי כרגע הון עצמי של מאות אלפי שקלים להשקיע בנדל"ן. ואני רוצה להגיד שגם למי שיש כסף והשקיע בנדל"ן, אז שתדעו שגם בנדל"ן החיים לא תמיד תותים, לא הכל בשליטה שלנו, לא תמיד יש סוחרים, לפעמים הבית עומד ריק והוא מפסיד כסף, ואם יש סוחרים אז לא תמיד הם משלמים את השכירות שלהם בזמן, לא תמיד הם שומרים על הנכס שלנו, בסדר? לפעמים אנחנו רוצים שהם יעזבו והם לא מוכנים להתפנות. בקיצור, גם אם יש הון עצמי, לא הכל ורוד ונצנצים בנדל"ן, וגם אם זה נשמע פסיבי, בפועל גם נדל"ן זה עסק שלם. אוקיי? אז לקחת את זה בחשבון לפני ששוקלים את האופציה של נדל"ן. נכון? מתוקה נכון, בכל דבר יש פלוס ומינוס. אופציה הבאה זה שוק ההון. מה זה אומר שוק ההון? שוק ההון זה אומר לעשות כסף בבורסה, אוקיי? לשים כסף שיעשה בעצמו עוד כסף. זה נשמע מאוד מפתה, אבל חשוב לקחת בחשבון ששוק ההון דורש הרבה סבלנות, למידה ועצבים מברזל. כי שוק ההון הוא לא מושפע מכם. הוא אפיק מאוד תנודתי, הוא מושפע מגורמים חיצוניים, שלנו אין שליטה עליו, אוקיי? עם הסיכוי יש תמיד סיכון. זה מתאים לאנשים שחובבים אתגרים, ואדרנלין וכאלה, ולא למי שרוצה משהו שהוא בטוח. לאן? את מפריעה לי בהדרכה. אוקיי? וכמובן שצריך גם כסף ראשוני להשקיע, אוקיי? חשוב לי להגיד לכם כמאמנת כלכלית שרואה הרבה מאוד אנשים ברגעים הכי קשים שלהם, שהם כבר מגיעים אליי וצריכים עזרה בלצאת מהבוץ, שלא משקיעים אף פעם בשוק ההון כסף שאין לכם. זה אומר שלא שמים שום כסף שאתם לא מוכנים גם להפסיד אותו. לא כסף שהוא הלחם והחלב של הילדים, לא כסף של הלוואות שצריך להחזיר, לא כסף שאנחנו שומרים לבר מצווה או ללימודים או דברים כאלה, אוקיי? זה לא כסף שמשקיעים איתו בשוק ההון, כי הוא לא ביד שלכם, אוקיי? אתם יודעים, כבר הסברתי שאני אוהבת נתונים, אז שתדעו שבין 70 ל-90% מהסוחרים בשוק ההון, בסופו של דבר, מפסידים את הכסף שהם השקיעו, אוקיי? אז לחשוב, לפני שמסכנים את הכסף. האפיק הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא קורסים. קורסים זה אפיק שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת, אמרתי לכם שאני מנטורית, אני מאמנת אישית, עשיתי המון קורסים בחיים שלי, וגם יש המון אנשים שאני מכירה שעשו קורסים שונים כדי לפתוח עסק, זה יכול להיות קורסים של איפור או לקג'ל, או עיצוב פליירים לארגונים שונים, קורסים של שיווק דיגיטלי, אי-ביי, אמזון, שיווק ברשתות, אוקיי? קורסים זה מדהים בשביל לקבל המון המון ידע והעשרה לחיים. איפה הבעיה בקורס? קודם כל, הם עולים הרבה כסף, אוקיי? יש ב-4,000 שקל, 10,000 שקל, יש גם ב-15 ו-30,000 שקל, אוקיי? 2, הרבה פעמים זה לא נגמר בהוצאה על הקורס, אוקיי? כדי לעשות לק ג'ל, אז חוץ מהקורס עצמו צריך להוסיף כסף גם על ציוד ולקים וכל המסביב, עוד לפני שראיתם את השקל הראשון. 3,
ברוב הקורסים אין ליווי להצלחה. כלומר, בחיים האמיתיים, אוקיי? כשאתם רוצים לעשות עם הידע שלמדתם משהו ולייצר ממנו כסף, אז המדריכים, הצוות של הקורס, לא ממשיך ללוות אתכם בהתמודדות שהיא לא הסימולציות של הקורס, אלא האתגרים של החיים, אוקיי? בקורסים הצוות מסיים את תפקידו בלהעביר את הידע. וברוב הקורסים גם אין אחריות כספית להצלחה. כלומר, כשאני מתחילה קורס, אני אף פעם לא יודעת אם בסופו של דבר יהיה על זה החזר על ההשקעה, אוקיי? אני אף פעם לא יודעת אם אני אצליח בסופו של דבר להרוויח על זה כסף. אני את הכסף משלמת מראש. למה? כי אני משלמת על הידע שאני מקבלת מההדרכה, לא על מה שאני עושה איתו אחר כך, אוקיי? אז גם אף אחד לא נותן לי אחריות על התוצאה. נגיד הבטחה שאם ניסיתם ולא הצלחתם, תוכלו לקבל בחזרה לפחות חלק מהכסף, בסדר? אז זה הנושא של הקורסים. אז מה נשאר לנו? איך בכל זאת אפשר להביא הביתה עוד הכנסה? אז אחרי המחקר של היתרונות והחסרונות שאני עשיתי, הגעתי למסקנה שהדרך הכי טובה ובטוחה ובשליטה שלנו להכניס עוד כסף הביתה, היא באמצעות הקמת עסק קטן מהבית, אוקיי? אני יכולה להראות לכם רגע את הטבלה הסופית, ממש חילקתי את כל האפשרויות שיש, לפי קריטריונים שמשפיעים על ההחלטה, ואפשר לראות בצורה מאוד מאוד בולטת שהכי הרבה יתרונות והכי הרבה שליטה יש באופציה הזאת של להקים עסק מהבית, למול כל אחת מהאפשרויות האחרות, סבבה? אבל איזה עסק? מאיפה מתחילים עם זה בכלל, אוקיי? אז אני מניחה שאתם כבר מבינים מה אני עשיתי, נכון? אני חקרתי, אז בואו נראה מה עלה בידי להבין שעסק חייב שיהיה לו כדי להיות יציב ומצליח. אוקיי, אז לעסק מצליח לאורך זמן, יש 5 מפתחות להצלחה. 1, זה מוצר איכותי. קודם כל עסק צריך מוצר טוב. מוצר טוב חייב לענות על צורך אמיתי, ולתת פתרון אמיתי לבעיה של לקוחות, אוקיי? חשוב שזה יהיה מוצר שאתם מאמינים בו, אוקיי? שאתם משתמשים ואוהבים אותו. למה? כי זה מאפשר לכם לשדר אמינות. אתם לא תמכרו אותו כמו מוכרנים שאף אחד מאיתנו לא אוהב, אלא תמליצו עליו מתוך החוויה האישית שלכם, אוקיי? ולא פחות חשוב מזה, צריך שיהיה לכם שירות יוצא מהכלל. אנשים אוהבים להרגיש שמטפלים בהם טוב. עסקים שנותנים שירות אישי ואכפתי, הם עסקים שזוכים ללקוחות חוזרים, להמלצות מפה לאוזן, בסופו של דבר זה מרחיב לכם את מעגל הלקוחות, בלי הרבה מאוד מאמץ. המפתח השני, שהוא מפתח חשוב, זה ביקוש גבוה וקבוע, אוקיי? למה זה מפתח קריטי? כי עסק זה לא תחביב, זה לא ספרינט וגמרנו. עסק זה השקעה לטווח ארוך. אז כבר שמשקיעים זמן ומאמץ וכסף ובונים עסק, חשוב שהוא לא יהיה עונתי שעובד רק חלק מהשנה, כמו עיצוב יומנים או קייטנות, או מותרות שבתקופות קשות מוותרים עליו, בסדר? כמו בגדי מעצבים או משהו. כשבונים עסק סביב צורך אמיתי וקבוע ובסיסי, כמו אוכל, בריאות, ביגוד בסיס וכאלה, ואם אפשר אז הכי טוב בכלל עסק של מוצרים מתכלים שצריכים חידוש כל תקופה, אז הרבה יותר קל לייצר הכנסות יציבות, ועם הזמן העסק הופך ליותר פשוט לתפעול, יותר רווחי ונותן יותר שקט וביטחון כלכלי, כי ככה תמיד יש קהל. המפתח השלישי זאת שיטה. מה זה אומר שיטה? שיטה זה מודל עסקי מסודר, ועדיף שיהיה בטוח בלי סיכון כלכלי משמעותי, אוקיי? בעסק מצליח יש שיטה ברורה, יש תוכניות עבודה, יש כלים, יש שגרה ברורה וקבועה, שמראה מה לעשות כל יום כדי להרוויח כסף. בעל עסק לא קם כל בוקר וממציא את הגלגל מחדש, אוקיי? בעסק יציב יש מפה ברורה של הדרך, ואתם נוהגים בה לפי ההוראות. ולגבי הסיכון, הרוב בני האדם שונאים סיכון. כולנו מרגישים הרבה יותר בנוח לקנות משהו שברור לנו שאין בו סיכון. אז אם יש לכם אפשרות לבחור עסק, שאתם יכולים גם לתת ללקוחות שלכם אחריות במקרה שמשהו קורה או שהם לא מרוצים, אתם מגדילים את הסיכוי שהעסק ירבה לקוחות, יגדל ויצליח. עוד 2 מפתחות חשובים. 1, זה יכולת מינוף של הזמן. אוקיי? מה זה אומר? תראו, אני מניחה שכולכם מכירים בעלי עסקים, לא כולם עשירים ומאושרים, נכון? למה? כי יש הרבה מאוד עסקים שבהם בעל העסק הוא לא באמת הבעלים, הוא גם העובד וגם המנקה וגם השליח וגם המחסן וגם השירות לקוחות וגם. עכשיו כל אחד שהוא מקים עסק, בסופו של דבר הוא רוצה להגיע למצב שהוא שובר את המשוואה שהזמן שלו שווה כסף. זאת אומרת, הוא רוצה להגיע למצב שבסופו של דבר העסק גם עובד בשבילו.
כי אם למשל, אני לוקחת עוד פעם את הסיפור של הלקג'ל, אוקיי? סתם כי זה נוח וכולם ככה מכירים, אבל אם יש לי עסק של לקג'ל, אוקיי? או שאני מטפלת, לא משנה, אני עושה עיסויים, או כל דבר אחר, אז כשאני בחופש עם הילדים לא נכנס לי כסף. אז מה עשיתי בזה? נשארתי סוג של עבד של העסק, אוקיי? עסק חכם הוא כזה שיש לו יכולת לשכפל את עצמו בקלות. איזושהי יכולת לפתוח כמו עוד סניפים, ואז ככה גם כשסניף אחד בחופש, סניף אחר עדיין ממשיך לעבוד ולייצר כסף. כי בסופו של דבר כולנו רוצים להגיע למצב שכשנתבגר נוכל לנוח ולחיות בכבוד ובחופש כלכלי. והמפתח האחרון שמצאתי במחקר שלי, זאת סביבה תומכת בליווי עסקי ומנטלי, אוקיי? מתי רובנו כבני אדם מרגישים הכי טוב? כשאנחנו לבד או כשאנחנו חלק מקבוצה, אוקיי? אנחנו בני אדם, מטבענו אנחנו יצורים חברתיים, חשוב לנו להרגיש שייכות, יותר טוב לנו בדרך כלל כשאנחנו חלק ממשהו גדול ומשמעותי, אוקיי? אנחנו מרגישים ופועלים יותר טוב כשיש לצידנו אנשים טובים שמבינים את המקום שלנו ושיכולים להיות עוגן, לפעמים לתת לנו קצת פרופורציות, לתת אולי עצה טובה מניסיון דומה, סוג של תמיכה וליווי. עכשיו זה לא פשוט להקים עסק עצמאי לבד, אוקיי? כשיש תמיכה וליווי זה מרגיש בטוח יותר וזה יכול לחסוך המון המון בזבוז של זמן, אנרגיה וגם כסף, אוקיי? בואו נראה רגע מה השעה, אוקיי? אנחנו בסדר בזמן, יש לנו ממש כמה דקות לשיתופים, אז אני פותחת רגע שאלה שהיא לא שאלת ידע, אוקיי? אם יש לכם עד עכשיו איזושהי שאלה שעוד לא הבנתם, תשמרו אותה, אני אענה עליה. אבל כן חשוב לי לשאול אתכם, מה אתם אומרים ממה שאמרתי עד עכשיו? מה לדעתכם המפתח הכי חשוב? איזה מחמשת המפתחות יכול לעשות את ההבדל הכי גדול בהצלחה של עסק? מה אתם חושבים? תכתבו לי רגע בצ'אט, תנו לי ככה פידבק שאני ארגיש שאני לא לבד. איזה מפתח הוא המפתח הכי חשוב? מתוקה אומרת, סביבה תומכת עם ליווי עסקי. מעולה. מה עוד? מי עוד משתף מה דעתו? מה אם יהיה לכם בעסק יעשה את ההבדל, ככה שהעסק שלכם יהיה מצליח. חירות כותבת, סביבה תומכת, קהילה שכיף לעבוד בה, מהמם. מיריה אומרת, מודל עסקי פשוט עם מינימום סיכון כלכלי, מעולה. מהמם. אנשים שמרימים את המורל, מעולה. אוקיי, אז כל מי שכתב לי, אתם צודקים, אוקיי? למה? כי כל אחד חושב על המפתח שבעיניים שלו הוא הכי חשוב. אבל עסק טוב לא נשען אף פעם רק על מפתח אחד, אלא על כל החמישה יחד. אוקיי? ברגע שכל החלקים האלה עובדים ביחד, המוצר עם הביקוש, המודל, השירות, המינוף של הזמן והתמיכה, זה מה שמייצב את העסק והופך אותו לרווחי לאורך זמן. אוקיי? מעולה. אז חקרתי והבנתי מה צריך, סבבה. אבל איפה מוצאים דבר כזה לעזאזל? איפה נמצא עסק שיש בו את כל חמשת המפתחות האלה? אוקיי? אז אני חוזרת רגע לתחילת הערב. אתם זוכרים את נתי, החבר שלי שגאל אותי מכאבים עם המשקה שהוא הציע לי לנסות? אז כששיתפתי אותו שאני מחפשת עוד עבודה חוץ מההוראה, שבסופו של דבר נותנת לנו פירורים של משכורת, הוא הציע לי לבוא לשמוע זום על החברה שפיתחה את המשקה הזה. ואני תכף אספר לכם את כל הפרטים שאני שמעתי, ואני הבנתי שיש פה את כל מה שחיפשתי בעסק ואפילו יותר. עכשיו אני חייבת לשים על השולחן ולהגיד שבהתחלה זה היה נשמע לי טוב מדי, אפילו קצת לא אמין. אז שוב חקרתי ועשיתי השוואות עם הרבה מאוד חברות אחרות שיש גם בארץ וגם בעולם, והיום אני אומרת לכם באחריות זה העסק הכי טוב בעולם. אוקיי? עכשיו זה נראה לכם כאילו הכל זרם לי בקלות, כן? אבל זה מחקר שלקח לי יותר משנה, שאני מתמצתת לכם אותו פה להדרכה של שעה וחצי כדי לחסוך לכם את הדרך. למה? כי הסיפור שלי הוא ממש לא העניין פה, אני כבר קיבלתי את ההחלטה הנכונה ושיניתי את החיים שלי, והיום אני מנהלת צוות בחברה וזאת השליחות שלי, לעזור לעוד ועוד משפחות בבריאות ובפרנסה. ואמרתי לכם גם בהתחלה ואני אחזור על זה עוד ועוד, אני רק דוגמה, אין שום דבר חשוב במה ואיך שאני עושה את זה. כל אחד שנמצא פה יכול לעשות בדיוק את אותו הדבר, ואני אסביר לכם איך, אוקיי? אז בואו נכיר מי זאת החברה, מה המוצרים שלה, מה התוכנית העסקית הגאונית שיש לה להציע. Forever Living Products, אוקיי? חברה בינלאומית מובילה בתחום הבריאות הטבעית, עם ותק של יותר מ-45 שנה, היא מתמחה בייצור של מוצרים מבוססי אלוברה,
שידועה ביכולות הבריאותיות שלה עוד מהימים של הרמב"ם והאינדיאנים והסינים, כל אחד מאיזה כיוון שהוא הולך אליו. המוצרים שלנו נמכרים ביותר מ-160 מדינות ברחבי העולם, והביקוש שלהם רק גדל משנה לשנה. למה הנתונים היבשים האלה חשובים בכלל? כי הוותק והפריסה הגלובלית מוכיחים שמדובר בחברה מאוד מאוד יציבה ואמינה, שגם מאושרת על ידי מאות משרדי בריאות בעולם. זה לא איזה טרנד חולף ונקודתי, אוקיי? ואגב, זה גם אומר שאתם יכולים לקחת את העסק הזה איתכם לכל מקום, או אם יש לכם משפחה וחברים מחוץ לארץ או מעבר לים, אתם גם יכולים לשתף אותו שם. היציבות של החברה גם עמדה במבחן של הרבה משברים כלכליים, גם בעולם עם הקורונה, גם בארץ עם המלחמות שלנו, והעסקים בפוראבר לא רק שהם לא נפגעו, תקשיבו טוב, הם צמחו בצורה מדהימה, גם השנה, שזו כבר השנה השנייה שלנו במלחמה, והיא שנה כלכלית מאוד קשה להרבה מאוד מאוד עסקים, בדיוק לפני החג היה לנו כנס של החברה, ומנכ"ל החברה סיפר לנו שגם השנה ישראל מובילה בפוראבר האירופאי. הסיבה היא מאוד פשוטה, בריאות וכסף הם שני תחומים שתמיד רלוונטיים. זה לא משנה מה קורה בארץ ובעולם, זה לא טיסות, זה לא חופשות, ממש לא. בריאות ופרנסה זה תמיד תמיד הבסיס, זה תמיד תמיד רלוונטי ומאוד מאוד חשוב. בואו נבין אבל מה מיוחד דווקא במוצרי האלוברה שלנו, אוקיי? האלוברה היא צמח, בדיוק כמו כל צמח, כמו תפוח, בננה ואחרים. בתוך כמה שעות מהרגע שג'ל האלוברה נחשף לאוויר, מתחיל תהליך התחמצנות. כל הערכים הפעילים, הוויטמינים, המינרלים שיש בכל צמח, נהרסים. מה זה אומר? שרוב מוצרי האלוברה שנמכרים בחנויות, ושיש לכם היום בבית, בפועל מכילים אלוברה לא פעילה. אוקיי? אתם יכולים לראות פה במוצר ששמתי לכם, שהוא נקרא מוצר אלוברה, הוא גם נמכר במחיר יותר גבוה בגלל האלוברה, אבל אם תשימו לב לרכיבים, שבדרך כלל אנחנו לא מסתכלים, אולי ברכיבי אוכל אנחנו מסתכלים, אבל בטח שלא ברכיבים של מוצרים אחרים, אתם תראו שהאלוברה כתובה באופן הכי בולט, מה שנקרא, ברכיבים הלא פעילים. זאת אומרת, יש בה מוצר אלוברה, אבל החברה בעצמה אומרת שהיא לא פעילה. עכשיו, זה חוקי לקרוא למוצר מוצר אלוברה, בגלל שהכניסו לו אלוברה, ויש אלוברה, אבל זה לא אפקטיבי וזה לא יפתור את הבעיה כמו אלוברה אמיתית. רק לחברת פוראבר יש פטנט ייחודי, מוכח מחקרית ורשום בספר הפטנטים, לעיצוב ג'ל האלוברה, שיהיה יציב ופעיל למשך 4 שנים מיום הקטיף. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאין לנו מתחרים באיכות של המוצרים. ובואו תראו רגע על קצה המזלג איך זה נראה כשהמוצר הוא מוצר איכותי וטוב. אוקיי? יש פה לקוחה שאתם יכולים לראות שהשתמשה בקוסמטיקה לטשטוש קמטים, ויש פה תינוקת עם פריחה בעור שטופלה במשחה טבעית שלנו, וממש תוך זמן קצר הייתה לה הקלה גדולה, וכף יד של חברה שבצוות סבלה מפסוריאזיס שנים, למי שמכיר זה מאוד מאוד מגרד וכואב, ולא פשוט להיפטר מזה בכלל, והיא ניסתה המון טיפולים ופוטותרפיה וכדורים, וכשהתחילה להשתמש במוצרים שלנו, אחרי 1.5 חודש תראו איזה שינוי דרמטי יש לה בעור. ותראו את המצב של השפתיים היבשות והחתוכות, שעוד באותו יום עם המוצר הכי זול שלנו, ממש שפתון שעולה 20 שקל, תראו איזה הבדל. ותוצאות של ניקוי רעלים ב9 ימים, וחולה סכרת עם קיב שטופל במוצרים שלנו והפצע שלו החלים בצורה מדהימה בלי להזדהם. אוקיי? ואני יכולה להמשיך ולספר על המוצרים האלה כל היום והלילה, כי באמת הם מתאימים למגוון מאוד מאוד רחב של אנשים וצרכים, כמו שאתם רואים, אבל באנו לדבר כאן על הכנסה, ולכן הצגתי לכם רק כמה דוגמאות ככה נבחרות. ולא רק שהמוצרים הם ברמה מאוד מאוד גבוהה, גם לשירות שלנו אין תחרות. אני לא מכירה עוד חברה שמציעה ללקוחות שלה 100% אחריות ל30 ימים לחודש, גם אם הם ישתמשו במוצר, גם אם הם יחזירו את המוצר ריק אחרי שהם ישתמשו בו חודש שלם וסיימו אותו, עדיין יש להם אחריות כספית מלאה. הם יכולים להחזיר אם זה לא עזר להם ואם הם לא מרוצים, ולקבל את הכסף שלהם בחזרה. למה אני כל כך אוהבת את זה? כי זה אומר שתמיד יש לנו לקוחות מרוצים, או שהם מרוצים מהמוצר וממשיכים לקנות אותו, או שהם מחזירים את המוצר שלא מתאים להם, מחליפים למשהו אחר, או מקבלים את הכסף בחזרה. כך שתמיד תמיד הם מרוצים, תמיד שווה להם לנסות. זה תמיד מרגיע אותי, אוקיי? שהם לא חושבים שאני כמי שמשווקת את זה מנסה לדחוף להם מוצרים, או לעשות עליהם קופה, כי אם לא טוב להם, אני אומרת להם שהם יכולים להחזיר. הם מבינים שהאינטרס היחיד שלי הוא לעזור להם באמת. אוקיי? אז זה בהקשר של מוצר. בואו נדבר על ביקוש גבוה וקבוע, אוקיי? מפתח השני שדיברנו עליו. תסתכלו רגע על הרשימה הזאת, אני תכף גם אקריא בשביל מי שנמצא איתנו ככה בקישור הטלפוני, וחשוב לי שתרשמו לכם בדף שהבאתם, שמות של אנשים שאתם מכירים, שעולים לכם בראש, שסובלים מאחת או יותר מהבעיות האלה, אוקיי?
בואו נראה רגע מה השעה, יש לנו ככה דקה, אז אתם גם יכולים לכתוב לי בצ'אט, אתם לא צריכים לכתוב לי כמובן את השם של מי שאתם מכירים, רק תכתבו ככה, אני מכיר או אני מכירה, בסדר? מכיר או מכירה מישהו שסובל מעייפות כרונית, מאלרגיות, מארטריטיס, שזה דלקת פרקים, מדלקת חניכיים, אפטות בפה, כאבי שרירים, אקנה, פסוריאזיס, פריצות דיסק, עצירות, מעי רגיז, סבוריאה, סכרת, נשירת שיער, אוקיי? תחשבו רגע על האנשים שקרובים אליכם, חברים, משפחה, מכרים, עולים לכם בראש אנשים שמתמודדים עם בעיות כאלה ביום יום? מכירים? תרשמו לי רגע במילה אם אתם מכירים. מישהו שסובל ממשהו. מעולה, מתוקה מכירה. מי עוד? מכירה מלא. מעולה. טוב, עד שתסיימו לכתוב לי, אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד, שתדעו שכל מי שעולה לכם בראש מחפש פתרון לבעיה שלו, ולפעמים הוא גם מחפשים אותו המון המון זמן, בלי שיש להם מענה ממש טוב, כמו שאני חיפשתי לפיברוס שלי. ומי שסובל, בסוף ימצא את הפתרון, אוקיי? אצלכם או במקום אחר, אוקיי? אז תחשבו איזה כיף אתם תרגישו, כשתהיו הכתובת שלהם, אוקיי? שהם יברכו אתכם, שאתם אלה שעוזרים להם להרגיש יותר טוב. ואז נוצר ווין ווין. אתם עוזרים למישהו להרגיש יותר טוב, והוא הופך להיות מעגל הלקוחות הקבוע שלכם. וככה זה הופך להיות לא רק עסק, אלא עסק עם תחושת סיפוק אדירה, אוקיי? ובואו תראו איזה כיף זה לעזור לאנשים להרגיש יותר טוב. בואו תראו איך זה נראה ומרגיש. אוקיי? יכול להיות שמי מכם שנמצא עם טלפון, אז יהיה לו קטן, כי העתקתי את זה מההודעות וואטסאפ שלנו, אז אני ככה אקריא היילייטים של אנשים שכתבו. שוב, ביקשתי גם מחברות שלי לצוות שישלחו כדי שתבינו שוב שזה לא רק אני. בסדר? לקוח שכותב, אני סובל כבר 3.5 שנים מכאבים בברכיים, בן 19, לא יכול לרוץ, כדורגל, אופניים, אוקיי? הוא כותב, תראו, זה תוסף תזונה ולא תרופה, אבל הוא הרבה יותר מזה. תוך זמן קצר הרגשתי את השינוי, אני יכול לעמוד יותר על הרגליים, אז תודה ענקית. תודה שהיית שליחה נהדרת, זו עוד הודעה, כבר תקופה ארוכה אני לא מסוגלת לתפקד בלי מניחת צהריים. בגדול אני לא מאמינה בוויטמינים, אבל הייתי מוכנה לנסות. בימים האחרונים אני בכלל לא מצליחה להירדם צהריים, יש לי כוחות לקום, לבצע מטלות, אני בהלם כמה הספקתי לפני שבת. פה למטה משמאל יש לי קרע במיניסקוס, מאז שאני לוקחת החיים שלי השתנו, זה ממש חיים של לפני ואחרי, אוקיי? מדהים, כי זה לא רק משקה אלוברה, וזה לא רק תוספים, יש לנו בארץ ליין של מעל 90 מוצרים מדהימים, מסוגים שונים, כולם מאושרים על ידי משרד הבריאות, ויש גם כל מיני כשרויות ותקני איכות מאוד גבוהים, והמלצות של אנשי מקצוע וספורטאים ורופאים, אוקיי? ומה מעולה בזה? שגם אם אתם לא מתחברים למשהו ספציפי, אז אתם לא חייבים להתעסק בו ולהציע אותו, כל אחד יכול להתחבר למה שהוא אוהב, אתם יכולים לבחור להתמקצע בנישה ספציפית, אנחנו לא חברה שיש בה רק מוצר אחד כמו קפסולות, או מוצרים רק לירידה במשקל וכאלה, יש פה הרבה אופציות, אתם יכולים לבחור מה שמדבר אליכם, אוקיי? יש אנשים שהולכים יותר לתחום של בעיות בריאות, כמו שהראיתי קודם, יש לנו קוסמטיקאיות שמתמחות בבריאות עור, יש דולות שמלוות נשים בהיריון ולקראת לידה, יש שינניות שמוכרות משחות שיניים, מאמני כושר, עיסויים, וכמובן שאפשר גם את הכל ביחד. זה מה שיפה בזה שאתם עסק עצמאי משלכם, אתם לא חייבים שום דבר, כל אחד בוחר את מה שמתאים לו, אוקיי? וכשאתם עושים חשיפה נכונה ועקבית, אתם הופכים להיות כתובת של פתרונות לאנשים, אוקיי? אין מה לפחד שלא יהיו לכם לקוחות, אתם לא צריכים לרדוף אחרי אף אחד, כשאתם מספרים לאנשים מה אפשר למצוא אצלכם, הם בסופו של דבר מגיעים אליכם, אוקיי? אתם שוב יכולים לראות את זה בשקופיות, יש פה באמצע סיפור על אלופירט, ששכנה נתנה את המספר למישהי שעובדת איתה וצריכה ללדת, שזה המוצר הכי מוכר שלנו לנשים לקראת לידה, היא קנתה אלופירט, ואחרי כמה זמן שולחת גם את החברה שלה, שקנתה גם לאחותה, ועכשיו לדודה ולשכנה, אוקיי? ומישהו שקנה סבון אלוברה ברוטשילד, והוא רוצה עוד 4 סבונים, בסדר? אז זה לגמרי דבר שממשיך ומתפתח, אוקיי? אז זה בעניין של ביקוש גבוה וקבוע, המפתח השני להצלחה של עסק, אוקיי? ומה אנחנו בעצם עושים? מה הופך את זה לכל כך פשוט? מה המודל העסקי שלנו, אוקיי? מכיוון שאנחנו עסק שהוא בתוך פלטפורמה קיימת של חברת פוראבר, אז פוראבר נותנת לנו מענה לרוב מה שצריך, אוקיי? התפקיד שלנו מתבסס על 2 רגליים פשוטות וברורות. הרגל הראשונה מתמקדת בלעזור לאנשים עם בעיות בריאותיות, כמו שהסברתי, אנחנו הופכים להיות כתובת לפתרונות לאנשים שצריכים עזרה בכל מיני תחומים.
המטרה של כל אחד מאיתנו היא לבנות מעגל קטן של 20 עד 40 לקוחות קבועים. זה לגמרי מספיק בשביל הכנסה שוטפת. למה? כי הלקוחות שלנו הם לקוחות חוזרים, הם לא חד פעמיים, הם לא באים לקנות מקרר פעם ב10 שנים. הם חוזרים שוב ושוב למוצרים יומיומיים שנגמרים להם והם צריכים. והקסם עוד קורה, כי כשהם מרוצים הם גם הופכים להיות שגרירים שלנו, כמו שראינו לפני רגע, ואז המעגל תמיד גדל בצורה טבעית ואורגנית. למי שרוצה להמשיך ולהתפתח ולייצר עסק גדול יותר, יש את הרגל השנייה שמתמקדת בלעזור לאנשים בפרנסה. יש סביבנו המון אנשים שמחפשים עבודה מכל מיני סיבות, בדיוק כמוכם. אז מי שרוצה עסק גדול יותר, אנחנו מלמדים גם אותו איך להציע לעוד אנשים את ההזדמנות הזאת, ואיך ללמד גם אותם לבנות את מעגל הלקוחות שלהם. על ההצלחה של הצוות שלכם, החברה גם מתגמלת אתכם בבונוסים. זה לא על חשבון המשווקים שלכם כמובן, אנחנו לא פירמידה. המשווקים תמיד מקבלים רווח מלא, ואתם שמלווים אותם מקבלים מהחברה בונוסים על הדרכה וליווי אפקטיבי. אוקיי? זאת אומרת, זה לא עסק מסובך. מי שרוצה להרוויח הכנסה נוספת של פלוס מינוס בין 2,000 ל-5,000 שקל בחודש, אנחנו מלמדים אותו איך לבנות מועדון לקוחות של לקוחות מרוצים. מי שרוצה עסק יותר גדול, אנחנו מלמדים אותו גם לבנות צוות ולחנוך אותו, ולהרוויח גם את עמלות ההדרכה הטובה, וכבר אין הגבלת הכנסה ואין תקרת זכוכית, והשמיים הם לגמרי הגבול. בסדר? בפשטות זה שתי רגליים, רגל של מחירה ללקוחות, רגל שנייה של הצעות עסקיות. וזאת גם הסיבה שהעסק הזה מתאים לכולם. הוא לא דורש ניסיון מוקדם, הוא לא דורש הבנה מסובכת. הוא פשוט מציעים פתרונות אמיתיים למי שצריך בבריאות ובפרנסה. עכשיו, איך אנחנו משווקים? תראו, אני לא הולכת לעשות לכם קורס שלם על ליווי, כי אנחנו נסיים אותו מחר בבוקר. אבל אני אתן לכם הסבר כללי. יש לנו שתי דרכי מחירה, אונליין ואופליין. כשאנחנו מצטרפים לעסק, אנחנו בעצם הופכים להיות הפרזנטורים של החברה, אוקיי? אנחנו משתמשים במוצרים בעצמנו, מתלהבים מהם ומספרים עליהם לכמה שיותר אנשים. Forever בחרה לא להשקיע בפרסום קונבנציונלי, אתם לא תראו שלטי חוצות של Forever, אתם לא תראו דוגמנים או משפיענים שעובדים במימון של Forever, אין לנו סניפים של חנויות ואין לנו המוני עובדים. למה? כי במקום להוציא על כל זה כסף, החברה בוחרת להשקיע באנשים כמונו, לקוחות מרוצים שרוצים להעביר ולספר הלאה על המוצרים. המוצרים עוברים ישירות מהחברה אלינו ומאיתנו אל הלקוחות בפרסום מפה לאוזן. בואו, זה לא איזה המצאה ישראלית, 70% מהכלכלה העולמית מבוססת על פרסום של פה לאוזן. מה שעוד טוב בשיטה שלנו, שככה גם הלקוחות מקבלים מחיר נוח על המוצרים שלא עברו המון ידיים בדרך, וגם אנחנו נהנים ממקסימום רווח. מה זה מחירות אונליין? מחירות אונליין זה אומר שכל אחד מקבל מהחברה במתנה, ללא עלות, אתר אינטרנט בקישור אישי, אוקיי? במקומות אחרים רק על זה משלמים 4,000-5,000 שקל בשביל לבנות לכם אתר. אצלנו אתם מקבלים אתר אינטרנט, אתם לא צריכים לשלם על ההקמה שלו, אתם לא צריכים לדאוג לתחזוקה שלו, ואתם גם לא צריכים להבין במחשבים. כל מה שאתם צריכים לדעת זה איך להעתיק את הקישור בוואטסאפ ולשלוח אותו ללקוח, אוקיי? ככה זה נראה באתר, אתם תראו תכף, את השם שלכם הופיע למעלה, אוקיי? כמו שאצלי זה מסומן, זאת החנות האישית שלכם. וכשלקוח רוצה משהו, אתם מכינים לו עגלה עם הדברים שהוא רוצה, אנחנו כמובן נלמד אתכם איך עושים את זה, זה קלה קלות, כמו לקנות בכל חנות אונליין אחרת, ואז אתם שולחים לו קישור לוואטסאפ, וכל מה שנשאר ללקוח זה לעשות, להיכנס לקישור, ללחוץ אישור, לשים את הפרטים שלו, כתובת, ויש לכם מחירה, אוקיי? אז אנחנו מוכרים גם באונליין וגם באופליין, גם דרך קישור אינטרנטי וגם במחירה פיזית, אוקיי? יש מוצרים שתמיד חשוב שיהיו בבית, מוצרי עזרה ראשונה, תרסיס ליולדת, קרם לשחרור שרירים, הרגעת אלרגיות, מכות, כוויות מהשמש, דברים שאנשים לא יכולים לחכות 5 ימים כדי לקבל משלוח. הם צריכים את המוצר שלהם עכשיו. אם לא יהיה לכם אותו בבית, אתם תפסידו את המחירה והכסף. המודל הזה של מחירה ישירה מהחברה אלינו ומאיתנו ללקוח, מאפשר לחברה גם לייצר תוכנית תגמולים מעולה, שאין באף מודל אחר שאני מכירה, אוקיי? רק בפוראבר. כל זכיין מרגע אחרי שהוא מצטרף כמשווק, נהנה מרווח של 30% על כל מחירה. ועם הזמן והעמידה ביעדים ברורים, כמו שאתם רואים פה בגרף, הרווח על כל מחירה עולה, ומגיע עד ל-48%, תבינו, חצי מכל הרווחים של החברה, מחולק לנו חזרה כזכיינים, אוקיי? אתם מכירים איפשהו חלוקת רווחים כזאת במקום אחר? אם אתם מכירים אפיק הכנסה אחר, שמההתחלה נותן לכם תשואה קבועה ובטוחה של 30%, ספרו לי בצ'אט, אני אשמח לבוא לעשות איתכם עסקים, אוקיי? ועוד משמעות של זה שאפשר לגדול עם העסק, זה שגם עם הזמן, על אותם פעולות שאתם עושים, אתם מרוויחים יותר, אוקיי? למשל, בתחילת הדרך,
משווק מתחיל מרוויח 30%, אוקיי? מה זה אומר? בוא נגיד שאנחנו נלמד אתכם איך למכור, נגיד 2-3 מוצרים ביום, סביבות 250 שקל מחירות ביום. בסדר? שוב, רק בשביל שיהיה לי נוח במספרים. אז כל שבוע בממוצע אתם תמכרו סחורה בפחות או יותר 1,000 שקל, אוקיי? על ה-1,000 שקל שמכרתם יש לכם רווח נקי של 300 שקל בשבוע, שזה אומר רווח של 1,200 שקל בחודש, שנכנס לכם כולו הביתה, כן? אף אחד לא לוקח לכם שקל באחוזים. כשאתם גדלים ועולים בדרגות, על אותה פעולה בדיוק, על אותה מחירות, בסדר? במקום להרוויח על כל 1,000 שקל 300 שקל, אתם כבר מרוויחים 480 שקל, אוקיי? ובחודש במקום 1,200 כבר כמעט 2,000 שקל, אוקיי? איך זה נראה בפועל? ככה, כשקונים ישירות מכם, משלמים לכם במזומן או בביט או בפייבוקס, אוקיי? וכשקונים מהאתר באונליין, אז ב-15 לחודש החברה מעבירה לכם את הרווח בהעברה בנקאית, אוקיי? ושוב, זה לא רק אני כמובן, אני ממש לא מיוחדת ולא שונה, וביקשתי פה מאוד אנשים בצוות, אתם יכולים לראות פה את הקבוצות של העבודה שלנו, בסדר? שכולם מרוויחים, יש כאלה שמרוויחים 800, יש כאלה שמרוויחים 4,000, זה מאוד תלוי כמה זמן אתם פה, כמה לקוחות עשיתם, כמה פעולות עשיתם, אבל כולם מרוויחים. ופה יש הודעות מקבוצת עבודה שמתמקדת במחירות יותר גדולות, אוקיי? מי שרוצה יותר מ-2,000 שקל בחודש רווח, אוקיי? אנחנו יכולים ללמד אותו גם לעשות 2,000 שקל בשבוע, שזה כמעט 8,000 שקל בחודש, בסדר? זה כמו משכורת שלמה שנכנסת הביתה. שוב, זה בא מעבודה, זה לא נוחת מהשמיים. יותר כסף אומר שצריך לעשות יותר פעולות, אוקיי? אבל זה לגמרי אפשרי. וככה זה נראה ב-15 לחודש, כשאנחנו מקבלים את הבונוסים שלנו מהחברה לחשבון הבנק. שוב אני אגיד, זאת לא הבטחה, וזה לא קורה ביום אחד, אוקיי? אבל ביקשתי מאוד חברות שלי בצוות שישתפו גם הם בבונוסים שלהם, כי אני רוצה שתראו בעיניים שלכם שזה לגמרי אפשרי, למי שמתמיד ועובד פה. יש כאלה שיותר, יש כאלה שפחות, אבל כולם יכולים. וכשמגיעים לדרגת מנהל, אז נפתח גם עולם שלם של עוד תמריצים ואפשרויות, כמו בונוס רכב וטיסות זוגיות לחול, ובונוסי יושב ראש, שזה כמו חלוקת דיבידנדים שנתית, אבל על זה אני חושבת שעדיף להרחיב באישי לכל מי שיחליט שהוא מצטרף לצוות, אין מה להקדים את המאוחר כרגע, זה רק ככה על קצה המזלג, כדי שתבינו שיש פה אופק רחב, ושזה באמת עסק בלי תקרת זכוכית של הכנסה. וכחלק בלתי נפרד מהמודל העסקי, עוד דבר מדהים שאנחנו נותנים, ואני לא מכירה עוד אף אחד בארץ שנותן את זה, אצלנו יש לכם הזדמנות מדהימה להביא כסף הביתה ולבנות משהו מצליח עם 100% אחריות להצלחה שלכם, בלי שום סיכון כלכלי, אוקיי? מה זה אומר? קודם כל אצלנו, בניגוד לרוב חברות השיווק בארץ, לא עולה כסף להצטרף, ההצטרפות היא חינם, אין דמי מנוי, אין דמי ביטול, אין מינימום קנייה קבוע, כלום, אין לכם שום התחייבות כספית כלפי החברה. גם אתר האינטרנט האישי שלכם, כמו שאמרתי קודם, הוא ללא עלות, וגם הליווי שלנו וההדרכות בחינם. מה הדבר היחיד שאתם משקיעים בו? הסחורה, אוקיי? אנחנו מוכרים סחורה אמיתית, מוצרים אמיתיים, אנחנו לא מוכרים חרטות ולא הבטחות באוויר, אנחנו מוכרים סחורה אמיתית, אנחנו קונים אותה מהחברה במחיר סיטונאי, ומוכרים אותה במחיר ללקוח. כמו שרמי לוי, אל תתפסו אותי במילה, אבל בוא נגיד, הוא קונה חלב ב3 שקלים מתנובה, ומוכר בסופר ב6 שקלים ומרוויח את ההפרש, אותו דבר גם אנחנו קונים מוצרים מהחברה במחיר עלות, מוכרים במחיר מלא, מרוויחים את ההפרש. כמה כדאי להשקיע בסחורה? זה תלוי בכם. אתם יכולים להתחיל עם מעט, אתם יכולים להתחיל עם הרבה סחורה, אוקיי? יש אנשים שמגיעים לכאן, שהם כבר מבינים מה זה עסק, כבר אולי הקימו עסק, או מכירים מישהו שהקים עסק, הם מבינים את גודל הפוטנציאל שיש פה, הם יודעים כמה כסף עולה להקים עסק רגיל אחר, אז מבחינתם להשקיע גם 20,000 שקל בסחורה, שיש להם עליה אחריות מלאה, זה כמעט כמו לקבל עסק במתנה. בסדר? ויש כאלה שמעדיפים להתחיל בקטן עם סחורה של 2,000 שקל, לנסות לבדוק את השטח, וזה גם בסדר גמור. זה היופי, יש פה מקום לכולם. אתם מחליטים כמה להשקיע, כמה לעבוד, ובהתאם לזה גם כמה להרוויח. אז למה אני אומרת שאין פה סיכון כלכלי? כי לא משנה עם כמה סחורה התחלתם, ההשקעה שלכם היא רק פיקדון. אם לא הרווחתם, כספכם מוחזר. עם כל סיבה שהיא, לא הרווחתם, לא התחברתם למוצרים, לא הצלחתם למכור אותם, הרווחתם בלוטו ואתם רוצים לטוס לחול ולהזדכות על כל מה שאתם עושים בחיים, אתם יכולים להחזיר את כל מה שלא מכרתם ולקבל את הכסף בחזרה. הדבר היחיד שלא יחזור עליכם זה דמי משלוח וטיפול של החבילה,
שזה גג יכול להגיע ל-150 שקלים, אוקיי? אז בשורה התחתונה אין פה את הסיכון שבדרך כלל יש כשמקימים עסק ודברים כאלה, אוקיי? בגדול, אם החברה הייתה יכולה, היא הייתה נותנת לכל אחד מאיתנו איזה סט התחלתי של מוצרים, אומרת לנו לכו תמכרו אותו, ואחרי שתרוויחו תחזירו את הערך של המוצרים שלקחתם ותישארו עם הרווח שלכם. אבל מכיוון שמדובר על מיליוני משווקים ברחבי העולם, והמודל הוא כזה שהחברה לא רוצה להחזיק המוני עובדים שהיא צריכה לשלם להם משכורת, אלא לחלק לנו בחזרה את מקסימום הרווח, אז היא לא יכולה להחזיק אנשים שיעשו שליטה ובקרה על זה שכולם מחזירים את הכסף ומתי כל אחד מסיים למכור את המוצרים שלו וכאלה, ואז כל המודל הזה יתפרק והחברה תפשוט את הרגל. אז מה היא עושה? היא עושה בדיוק את אותו דבר רק הפוך, היא אומרת בואו תרכשו את המלאי בכמות שמתאימה לצורך שלכם, תכף אני אראה לכם את המסלולים, אני אסביר מה מתאים לכל אחד, אוקיי? לא משנה באיזה מסלול אתם בוחרים, הכסף שלכם שמור, יש לכם שנה שלמה של אחריות כספית, בסדר? וכמובן שהכל מגובה בחוזה מסודר שאתם מקבלים עם הערכה שאתם מצטרפים לחברה. מי שמתאים לו, אוקיי? נשאר עם המוצרים, מרוויח ובונה את העסק שלו, ומי שלא מתאים לו מכל סיבה שהיא, מחזיר את מה שהוא מכר אחרי שהוא שמר אותו ומקבל את הכסף שלו בחזרה על כל אחד מהמוצרים שהוא מחזיר. אוקיי, בואו נעבור רגע למפתח הרביעי שנקרא מינוף הזמן. זוכרים שדיברנו על זה שזה מה שמבדיל בין עבודה, אפילו עסק עצמאי רגיל כמו להיות ספר, קוסמטיקאית או מטפלת בקליניקה, שבו אנחנו בעצם מחליפים את הזמן שלנו בכסף, כן? עסק שהכל יושב רק על הכתפיים שלנו, אם אנחנו עובדים אנחנו מקבלים כסף, אם לא אז לא. בפורבר הדברים נראים אחרת. כשבונים את העסק נכון ומתמידים, שוב אני אומרת זה לא קורה ביום הראשון, זה דורש זמן והתמדה, אבל בשלב כלשהו בחיי העסק מתחיל קצת השחרור. למה? כי מועדון הלקוחות הקבוע שבניתם ממשיך לצרוך את המוצרים שהם אוהבים, בלי שאתם צריכים להשקיע מאמצים חוזרים בשיווק ומחירה, אוקיי? חלק אפילו התרגלו לקנות את מה שהם צריכים לבד באתר, ואתם לא יודעים שהם קנו עד שאתם לא תקבלו הודעה על רכישה באתר מהחברה, אוקיי? יש לנו עכשיו כנס גדול בתאילנד, הרבה מאוד מהמנהלות שלנו שעמדו ביעדים נמצאות עכשיו בתאילנד, ומקודם הם צילמו לנו ככה כשהן בסירה בין האיים, ויש להם מחירות מהמועדון לקוחות שלהם, אז זה היה ככה מאוד נחמד לראות את זה בלייב, אוקיי? וגם הצוות, כל מי שבונה צוות, אז הצוות שלו גדל ומתפתח, המשווקים שאתם היום מדריכים ומלמדים אותם, לאט לאט הם כבר פחות צריכים אתכם, הם לומדים להצליח בעצמם, פחות צריכים הדרכה צמודה, חלק אפילו מקימים צוותים משלהם, שגם הם חלק מהעץ של העסק שלכם, אוקיי? ואם למשל יש לכם משווק בחול, בוא נגיד בארצות הברית שאנחנו הפוכים בשעות, בסדר? אז כשאתם ישנים, הסניף שלו עובד, נכון? כי הוא אצלו בוקר, ואז העסק שלכם עובד 24/7. השכפול הזה זה כמו להפוך מחנות מכולת לרשת סופרים גדולה, אוקיי? זה בדיוק כמו לפתוח סניפים נוספים, רק בלי שצריך להשקיע במבנים, לגייס צוותים, להתמודד עם הוצאות, אוקיי? וחברים, זה לא איזה חלום רחוק, זה שיטה שעובדת, אוקיי? ויש פה גם את המפתח החמישי, הליווי והתמיכה וההדרכה, ממש 360 מעלות, תמיד יש ממי ללמוד. יש לכם חונך אישי שמלווה אתכם מהצעד הראשון, ויש סרטוני הדרכה, וקבוצות וואטסאפ שזמינות כמעט 24 שעות ביממה, והדרכות בזום והקלטות, ככה שזה לא משנה איפה אתם גרים, מתי אתם פנויים, התמיכה שלנו זמינה לכם מכל מקום בארץ או בעולם. יש לכם גישה למאגרי מידע עשירים, ותבניות שיווק, ולוגויים, ופרסומים, וכל מה שאתם צריכים כדי להצליח גם בהיבט המקצועי על המוצרים והחברה, וגם בהיבט העסקי, איך משווקים, איך מוכרים, איך לנהל את העסק כדי שהוא יצליח. אתם לא צריכים להמציא שום דבר, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ליישם את מה שאתם מקבלים, והעסק שלכם ירוץ קדימה. אנחנו מלמדים אתכם את כל מה שלמדנו מהטובים בעולם כדי לקצר לכם את הדרך ולעזור לכם להימנע מטעויות שעשינו בעצמנו. אז בניגוד לבית ספר, ששם אני לא מרשה לתלמידים שלי להעתיק, פה אני אומרת לצוות שלי, תעתיקו, קחו אחד לאחד את מה שאני עושה, מילה במילה, פעולה לפעולה, תחליפו שם וטלפון ותעשו את אותו דבר. אוקיי? בעסקים רגילים, ליווי ברמה כזאת עולה עשרות אלפי שקלים. אצלנו זה חלק בלתי נפרד מהעסק. אנחנו מלמדים אתכם הכל ללא עלות, בחינם ובאהבה, כי ההצלחה שלכם היא חלק מההצלחה שלנו, ובעיניי זה פשוט מודל עסקי גאוני. אוקיי? הרבה שואלים אותי ככה למי העסק הזה מתאים, אז שמתי לכם פה את התמונה הזאת כדי להראות לכם שזה מתאים לכולם, לכל אחת ואחד מכם, כולם יכולים להצליח.
זה לא משנה אם אתם צעירים או מבוגרים, גברים, נשים, יהודים, ערבים, דרוזים, נוצרים, יש לנו אנשים עם תארים אקדמיים ואחרים בלי השכלה פורמלית, יש פורשי צה"ל ושוטרות ואחיות ומורות ועורכי דין וקוסמטיקאיות ודולות ואנשים בלי שום ניסיון והכשרה, יש אנשים שהם נכים, יש אנשים שהם חרשים, יש אנשים שלא יודעים קרוא וכתוב, אוקיי? מה שצריך בעיקר זה רצון ללמוד, סבלנות והתמדה, אוקיי? השאלה היא לא אם אתם יכולים להצליח, השאלה היא אם אתם מאמינים שאתם יכולים להצליח. ולגביכם באופן ספציפי, כמו שאמרתי בתחילת הדרך, ההצלחה לדעתי כמעט מובטחת. איך אני יודעת? כי אתם פה. נשארתם איתי עד עכשיו, אפילו שערב וארוך ומאתגר, וזה מעיד שאתם מוכנים להתאמץ כדי להצליח. ושתדעו לכם שמהלימודים, אני אומרת לכם, זה הקריטריון שמנבא 90% סיכוי להצלחה. אני רוצה להגיד רגע מילה למי זה לא מתאים, אוקיי? זה לא מתאים למי שחושב שכסף ייפול עליו מהעצים. שהוא יצטרף לעסק, יכתוב פעם בשבוע איזה פוסט על מוצר ויעשה מיליונים, בסדר? מהניסיון שלנו זה לא עובד ככה, ואם זה מה שאתם מחפשים אתם לא במקום הנכון, וחבל על הזמן שלכם ושלנו, בסדר? אנחנו לא מוכרים פה אשליות, Forever הוא עסק לכל דבר ועניין, וההצלחה פה מובטחת למי שיעשה בעסק פעולות שיקדמו. אז בואו נראה ככה בצורה מרוכזת מול העיניים למה העסק הזה עובד. Forever עונה על כל הקריטריונים החשובים שראינו קודם, ומתקיימים בה כל 5 המפתחות להצלחה של עסק, הזדמנות להקים עסק מהבית, עסק עצמאי, בלי השקעה ראשונית גדולה, בלי סיכון כלכלי, המוצרים האיכותיים שלנו, השירות המדהים שאנחנו נותנים, מייצרים לנו מעגל לקוחות חוזרים, רווחים מיידיים שתלויים בכם ולא באף אחד אחר, אוקיי? יש פה סיסטם, יש פה שיטה מסודרת לניהול העסק, ויש לכם ליווי והדרכה צמודים מעולים בחינם. בקיצור, יש בעולם כל מיני דרכים להרוויח עוד כסף כמו שראינו, אבל אין הרבה דרכים שמאפשרות את כל מה שאנחנו רואים כאן. זה שילוב נדיר ומיוחד במינו. וכמובן אני גם לא צריכה להגיד לכם שכשמצליחים לחיות ברווחה ובאיזון כלכלי, אז גם כל שאר התחומים בחיים משתפרים. הדימוי העצמי והביטחון והיחסים בזוגיות ובבית, הכל משתפר. ואנחנו גם נותנים דוגמה אישית לילדים שלנו ומראים להם שאפשר לחיות את החיים כמו שאנחנו רוצים, באנרגיה גבוהה, עם תחושה של מימוש ושליחות ומשמעות ובלי פחד כלכלי. וזאת השליחות שלי כאן, לעזור לכל אחד ואחת מכם לחיות בתחושה הזאת. אז בואו רגע ותרשמו לעצמכם בדף. למה הכי התחברתם בכל מה שאמרתי עד עכשיו? ותכתבו לי בצ'אט, אם הייתה לכם אפשרות, הייתם מצטרפים אלינו ומקימים עסק מדהים כזה מהבית? הייתם רוצים לבנות למשפחה שלכם רשת של ביטחון כלכלי? תרשמו לי רגע בצ'אט. יש פה מספיק אנשים כדי שאני אשמע. מי כמו מתוקה רוצה לעשות משכורת נוספת בזמנה הפנוי? תחזיקו ראש עוד כמה דקות ותהיו מרוכזים, כי אני מסבירה עכשיו על 3 מסלולי ההצטרפות לצוות ואיזה מסלול מתאים לכל אחד, אוקיי? אז ככה, יש לנו 3 מסלולי הצטרפות. המסלול הגדול, מסלול פלטינום, הוא מסלול שמתאים למי שמוכן לקפוץ למים מהר ובגדול. מי שמבין את הפוטנציאל המטורף שיש פה בעסק, ויש לנו משהו כמו 3-4 שעות ביום להשקיע בזה. אוקיי? זה מסלול שיכול להביא אתכם מאוד מהר להכנסות שבין 8 ל-18 אלף שקל בחודש, וכמו שראיתם יש גם אנשים שמרוויחים יותר, 20 ו-30, אבל אני לא רוצה לדבר על זה בהתחלה, אני לא אוהבת לקפוץ יותר מדי מעל הפוטים. למי שאין כמות כזאת של שעות להשקיע כל יום בעסק, יש את המסלול האמצעי. המסלול האמצעי הוא מסלול בינוני, מסלול קלאסי, שמתאים למי שמבין שיש פה הזדמנות מעולה, ויש לו סביבות שעה-שעתיים ביום להשקיע בעסק. אוקיי? זה כן לאנשים שמבינים שיש פה עסק ולא תחביב, שצריך לעבוד בו בשיטתיות כל יום, אוקיי? פשוט במנות קטנות של שעה-שעתיים. במסלול הזה, ההכנסה הממוצעת מגיעה לסביבות ה-2,000 עד 5,000 שקל רווח בחודש. משעה-שעתיים ביום זה מטורף, אוקיי? זה להביא עוד כסף משמעותי הביתה, במינימום זמן השקעה. ויש את המסלול הקטן הבסיסי, שמיועד למי שעוד חושש, למי שרוצה קודם ככה להתנסות, להתחיל בקטן, לבדוק איך זה מרגיש לכם, למי שיש פה 10 דקות, פה חצי שעה, בגדול משהו שנצטבר לבערך 2 שעתיים בשבוע, לא ביום, אוקיי? מעסק כזה אפשר להכניס בממוצע, עוד פעם אני אומרת בממוצע רק כדי שתבינו את הסדר גודל ותוכלו להתאים את המסלול החיים שלכם, סביבות 1,000-2,000 שקל רווח בחודש, אוקיי? זה מספיק לכם כדי להכיר קצת את המוצרים ואת עולם הבריאות הטבעי. זה ממש צעד ראשון. משם כמובן תמיד אפשר להתקדם, כמו בכל מסלול, והשמיים הם הגבול, אבל ככה זה ההתחלה. ההבדל בין המסלולים הוא רק בכמות הזמן שיש לכם להשקיע, ובכמות המוצרים הראשונית שאתם רוצים להתחיל איתה את העסק.
בכולם אפשר להתקדם, ועם כולם יש 100% אחריות, כמו שהסברתי קודם. ובכל אחד מהמסלולים אתם גם מקבלים את הקישור לאתר המכירה הפרטי שלכם, ושירותי בק אופיס מהחברה להזמנות, ושירות לקוחות ומשלוחים, וחונך אישי שמלווה אתכם כל הדרך, וגישה למאגרי מידע והדרכות, וגישה לכל חומרי הפרסום, ואחריות, וניסיון, ושייכות, ואפשרות להתרחב לעסק בינלאומי, ותמיכה והשראה, ואת כל מה שהסברתי לכם לאורך כל ההדרכה. אז איך מצטרפים? בהתאם למסלול שאתם בוחרים, כמובן שמותאמת גם כמות הסחורה וגובה הפיקדון. רק בישראל אפשר לחלק את ההשקעה ל-18 תשלומים, שימו לב שמהתשלום השלישי זה עם קרדיט לפי ההסדר שלכם מול חברת האשראי. ככה שבמסלול פלטינום אתם מקבלים 100 מוצרים, ועוד 2 קורסים מקצועיים, ועוד יומיים של השתלמות מחירות איך למכור בגדול, כי זאת המטרה של המסלול הזה, להתחיל מהר ובגדול. בסדר, הפיקדון על המסלול הזה יוצא רק 577 שקל בחודש, כשמחלקים את זה ל-18 תשלומים. במסלול הקלאסי אתם מקבלים בערך 50 מוצרים, עם בונוס של קורס מקצועי אחד, והפיקדון על המסלול הזה יוצא רק 231 שקל בחודש, כשאתם מחלקים את זה ל-18 תשלומים. ובמסלול הבסיסי הקטן אתם מקבלים 26 מוצרים מסוגים שונים, ובחלוקה ל-18 תשלומים המסלול הזה יוצא 114 שקל בחודש. עכשיו, זה סכומים ממש לא משמעותיים לפתיחת עסק עם פוטנציאל מטורף כזה. תחשבו שחולצה חגיגית, תור למספרה או לג'ל עולים היום יותר מזה. וכמו שהראיתי לכם בדוגמה מקודם, במחירה של 2-3 מוצרים, אתם מכניסים בממוצע 250 שקל וכבר מחזירים את ההשקעה הזאת. בסדר? אתם כבר מתחילים ליהנות מרווח נקי. חשוב לי להגיד שמהניסיון שלנו הכי מומלץ להתחיל עם המסלול הקלאסי. הוא מתאים לרוב האנשים, הוא לא גדול מדי ולא קטן ובסיסי. בסדר, יש בו מגוון רחב יחסית של מוצרים, הוא פי 2 מהמסלול הבסיסי, גם בכמות, גם בסוג של המוצרים. אתם מקבלים בו גם קורס במתנה, זה משדרג את הידע שלכם, זה עוזר לכם למכור מהר יותר. אבל מי שלא יכול להתחיל עם מסלול קלאסי, ברור שעדיף להתחיל עם המסלול הבסיסי מאשר לחכות עד שיום יבוא ויהיה לכם כסף. כי כמו שעד עכשיו לא הצלחתם לחסוך כסף, אם לא תעשו שינוי אתם תישארו תקועים במקום. אז תמיד עדיף לעשות צעד קטן מאשר כלום. אוקיי? אז תבחרו את המסלול שמתאים לכם, ותכתבו לי בצ'אט את השם שלכם, מספר טלפון, מי הביא אתכם לפה ואיזה מסלול מתאים לכם. החונך שלכם, זה שהזמין אתכם לזום, ושלח לכם את הקישור, ממש עוד רגע יחזור אליכם ויעשה איתכם את ההזמנה של הערכה שמתאימה לכם. ועד שהערכה תגיע לכם, הוא כבר יצרף אתכם לקבוצות וואטסאפ שלנו, וישלח לכם חומרים ראשונים כדי ללמוד קצת על המוצרים, וכדי שתוכלו לנצל את הזמן הכי טוב שיש. יש כאלה שמצליחים למכור מוצרים עוד לפני שהערכה מגיעה אליהם, אוקיי? ברגע שהערכה מגיעה אליכם, אתם כבר מתקדמים הרבה יותר מהר ביחד, ובונים תוכנית עבודה אישית שמותאמת לזמן ולצרכים שלכם. עכשיו, לפעמים אנשים אומרים לי שהם רוצים להצטרף, אבל אין להם כרגע את הסכום להשקיע בסחורה. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאם זה המצב אצלכם, אתם חייבים להצטרף אלינו. כי אם אין לכם אפילו לא 114 שקל בחודש, אתם חייבים שינוי כלכלי דחוף ובהול. אוקיי? אנשים משלמים לי בין 5 ל-8 אלף שקל כדי שאני אעשה איתם תהליך אימון כלכלי, ללמד אותם איך לצמצם הוצאות. פה בפחות מזה, יש לכם דרך להגדיל הכנסות. אוקיי? שווה לכם אפילו לשקול לקחת הלוואה קטנה, עדיף מבן משפחה, כי אין סיבה לשלם ריביות לבנק. ההלוואה היא הלוואה בטוחה, אתם בטוח תחזירו אותה, או מזה שתמכרו ותרוויחו כסף על הסחורה שמכרתם, או שאם מסיבה כלשהי תחליטו שזה לא בשבילכם, תחזירו את המוצרים ותקבלו את הכסף מהחברה. כך או כך יהיה לכם את הסכום להחזיר. עוד דבר שאני רוצה שתשימו לב אליו, זה שבכל מסלול גם אחוז הרווח המיידי עולה. אוקיי? תבינו את זה במספרים רגע בצורה הכי פשוטה, כדי שמי שיש לו ראש טיפה יזמי יבין. איזה תשואה מדהימה יש פה שאין בשום מקום אחר, אוקיי? במסלול פלטינום, אתם משקיעים בסופו של דבר 10,000 שקל, ואתם מקבלים 15. יש לכם רווח של 5,000 שקל ממכירת המוצרים. במסלול הקלאסי, אתם משקיעים 4,000 ומכניסים 6,000, אוקיי? אתם מרוויחים 2,000 שקל ממכירת המוצרים. ובמסלול הבסיסי אתם משקיעים 2,000 שקל ומכניסים כבר 2,600 שקל. זה רווח של 600 שקל ממכירת המוצרים. כלומר, ככל שאתם מתחילים עם יותר מוצרים ומוכרים יותר מוצרים, יש לכם מגוון יותר רחב של מוצרים, לתת מענה לעוד ועוד לקוחות, גם אחוז הרווח שלכם מכל מכירה גדול יותר. אוקיי? אני תכף אענה לכם על שאלות בצ'אט, אבל אני רוצה לענות על שאלה שלפעמים שואלים אותי, זה האם אפשר להצטרף לעסק בלי לקנות ערכה ולהתנסות במוצרים, כמו שעושים בכל מיני שיטות כאלה של שיווק שותפים, שמרוויחים איזה 1-2% מזה, שמעבירים קישור בין חנות שלא מכירים ללקוחות שלא מכירים. אז התשובה היא לא, משתי סיבות. קודם כל, רק משווקים
שקונים ערכה, מקבלים 30% הנחת משווק, אוקיי? זה מחיר סיטונאי. לא כל לקוח שקונה מוצר שניים מקבל מחיר סיטונאי, כמו בכל עסק. מחיר סיטונאי הוא לזכיין בלבד, גם אנחנו לא יכולים כאנשים פרטיים ללכת לתנובה ולקנות חלב ב3 שקלים כמו רמי לוי. רק מי שקונה בכמות סיטונאית מקבל מחיר סיטונאי. 2, יש פה חשיבות מאוד מאוד גדולה לדוגמה האישית. אנחנו לא מוכרים חתול בשק. הערכה מאפשרת לכם לבחור כמה מוצרים להתנסות אישית. אני אמרתי לכם שאנחנו הפרזנטורים של העסק שלנו. אנחנו חייבים להיות אמיתיים ואמינים ולשתף מתוך החוויה האישית שלנו. אתם לא תיכנסו לחנות של נייק ותראו שם מישהו שלובש נעלי אדידס, אוקיי? אז אותו דבר גם אצלנו. אחרי הערכה הראשונית שאתם בוחרים, אתם כבר יכולים להחליט שאתם מוכרים רק באונליין מהאתר כמו שהסברתי, אבל זה יהיה מבוסס כבר על איזושהי היכרות ראשונית ואיזשהו אמון, לפחות בסיסי, עם חלק מהמוצרים. אוקיי? אז קחו לעצמכם רגע ותחשבו. כמה באמת שווה לכם לדעת שאתם רגועים, שאתם חיים בלי לחץ כלכלי, שיש לכם אפשרות לתת לילדים שלכם את מה שאתם רוצים, את מה שהם צריכים, בלי להתחשבן על כל שקל. כמה שווים לכם היעדים האלה שאתם חולמים עליהם? אלה שאמרתי לכם לכתוב בתחילת ההדרכה. בשורה התחתונה, זה שווה לכם 114 או 230 שקל, שגם ככה יחזרו אליכם טיק טק במחירות? שווה, לא? ובינתיים, שאתם רושמים לי את הפרטים שלכם בצ'אט, ולמרות שמבחינת נהלי החברה אנחנו ממש לא חייבים, כי אתם מקבלים כבר מעטפת מלאה ואת כל מה שאתם צריכים, עדיין למי שמצטרף הערב לצוות שלנו, אני רוצה לתת עוד כמה בונוסים שווים, כדי שתהיה לכם התחלה ככה ברגל ימין. אוקיי? למה אנחנו נותנים בונוסים? קודם כל כי אנחנו קבוצה מספר 1 בישראל. המנהלת הכי בכירה בארץ היא המנהלת של הצוות שלנו, קוראים לה נחמה מאיר, ואנחנו אוהבים לחגוג את ההישגים של הצוות שלנו ולפנק גם אתכם שבחרתם להצטרף אלינו. ושתיים, אנחנו יודעים שלפעמים זה מפחיד לקבל החלטה ולעשות שינוי, ואנחנו רוצים לעודד אתכם לעשות את זה. טבע האדם של כולנו, גם שלי, הוא לחשוש משינויים. אנחנו כולנו מעדיפים לדחות שינויים גם אם אין בהם סיכון. תמיד יש בנו קצת פחד. אוקיי? מי שמכיר ככה סיפורים וביוגרפיות מאחורי הקלעים, אז אתם גם יודעים שיש אנשים שהחששות שלהם עצרו אותם מלעשות צעדים שעד היום הם מתחרטים עליהם. אוקיי? כמו, קחו את המפיק של להקת קווין האגדית, בסדר? שלא קיבל את הלהקה כי הוא פחד שאף אחד לא יתחבר אליהם, או המוציאים לאור שלא קיבלו את הספר של הארי פוטר שבסוף מכר במאות מיליונים. תמיד יש אנשים שאומרים לא, גם להזדמנויות שהן באמת מדהימות, אוקיי? הפחד נמצא אצל כולם, גם אצל ותיקים ומנוסים. השאלה היא מי יש לו את הכוח ואת האומץ לעשות צעד למרות הפחד. השאלה היא איפה אתם רוצים להיות. האם אלה שדוחים ודוחים ודוחים את ההחלטה, לאן תגיעו לשם, או אלה שלוקחים אחריות על המצב הכלכלי שלהם ומתחילים לעשות צעדים כדי להרוויח. אוקיי? כל מי שנשאר איתי פה עד הסוף, משהו מתוך מה שהצגתי פה מדבר אליו, אוקיי? רוב האנשים, מי שלא מדבר אליו, העולם של הבריאות הטבעית או של המחירות או של זה, כבר עזב אותי מזמן, אף אחד לא נשאר איתי 1:20 רק בגלל השיער הכחול שלי, אוקיי? כל מי שפה קיבל את כל המידע שצריך כדי להחליט, ואם חסר לכם משהו, תכתבו לי בצ'אט, הבטחתי שאני לא אעזוב בלי לענות, אוקיי? אז עוד כמה בונוסים כדי לפרגן לכם, בונוסים שיחזקו עוד את העסק שלכם, ותרשמו לי מי הביא אתכם לפה, מה הטלפון שלכם, ואם אתם יודעים איזה מסלול אתם רוצים, וכל מי שיצטרף הערב עד חצות, חוץ מכל מה שאמרתי, יקבל גם עוד בונוס של כרטיס כניסה חינם לכנס עסקי גדול ומיוחד, שהצוות שלנו מארגן באופן עצמאי פעם בשנה, במלון מפנק, ב-21/10 במלון רמדה בירושלים. אנחנו מביאים לשם מרצים טובים, אנחנו מביאים אוכל טעים ומוטיבציה, והמון מתנות ופינוקים, וזה כנס שעולה לנו לכל משווק שמגיע 1,870 שקל, וכל מי שיצטרף היום יקבל כרטיס חינם, עלינו, אוקיי? למה? לא בשביל להזמין אתכם למלון, ממש לא. אנחנו יודעים כמה דלק זה יכול לתת לכם, וידע, וזה יאפשר לכם לפתוח את הראש, ושתבינו את העומק של העסק הזה, ואת הפוטנציאל שיהיה בו, ואתם תרגישו איזה צוות מדהים, ואיזה אנרגיות מטורפות יש לנו, וזה באמת משהו שקורה פעם בשנה, ואנחנו לא יכולים לתת אליו כרטיס חינם לכל מי שרוצה, אז אנחנו ככה נותנים את זה לאמיצים שמצטרפים היום בזום עד חצות. עוד בונוס מיוחד שאנחנו נותנים היום למי שמצטרף, זה קורס אינטרנטי בשווי 880 שקלים, סדנת שיווק לאנשים שאין להם רקע בשיווק,
כמובן גם למי שיש לו רקע, אבל הוא בנוי בצורה מאוד מאוד בסיסית, ככה שגם מי שאין לו רקע, 5 מפגשים מוקלטים של נחמה מאיר, שכבר אמרתי לכם שהיא המשווקת מספר אחת בארץ, שפיתחה שיטת שיווק שמבוססת על הקשבה ונתינה, לכל מי שקצת בלחץ מזה, שהמילה שיווק מפחידה אותו, זה יכול לתת לו ככה כוח וידע על כל מה שאתם צריכים כדי להירגע. נחמה הייתה מורה והיא לא ידעה שום דבר בשיווק, והיא ככה הקליטה 5 שיעורים על איך משווקים בצורה שהיא לא חופרת, איך משווקים בצורה נעימה גם לנו וגם ללקוחות, בסדר? זה בונוס שאתם מקבלים למייל, אתם יכולים להקשיב לו כבר ממחר, ואנחנו סומכים עליכם שאתם לא תעבירו הלאה, כי זה כמובן מוגן בזכויות יוצרים של נחמה. ועוד קורס אינטרנטי על השינוי המנטלי של איך עוברים משכיר לבעל עסק, עוד שיעורים מאילון שהוא בעלה של נחמה והשותף שלה בקבוצת נסיקה שהיא הקבוצה הכי מובילה בארץ, על איך בונים חוסן נפשי, איך מתמודדים עם בעיות ואתגרים שתמיד יש וגם בעסק יהיה, בסדר? וגם פה יש מתנה והזדמנות בעצם לצמוח. עוד חוברת שאתם מקבלים, אגב אתם תקבלו אותה בכל שלב שתצטרפו, גם אם תצטרפו ביום אחר, היא חוברת שנחמה ואילון כתבו על בסיס כל מה שהם למדו מהמשווקים הכי טובים בעולם, בכל הכנסים שהם היו ב-14 שנים שהם נמצאים בחברה, על איך בונים עסק מצליח תוך 90 יום, יש פה את כל הפעולות, צעד צעד, שמלמדות אתכם את כל השיטה שלנו, איך להביא לקוחות למוצרים ואיך לשווק, ופשוט הולכים ומעתיקים מה עושים ביום הראשון, מה עושים ביום השני, ביום השלישי, נצמדים לדבר הזה. בשנה שעברה משווקים בקבוצה שלנו ביחד, מכרנו מוצרים במעל 30 מיליון שקל. זה סכומים אסטרונומיים, בסדר? זה חוברת שפשוט מי שעושה את מה שכתוב בה, מצליח, זאת ההוכחה, אוקיי? הלאה. עוד מתנה שאתם מקבלים זה יומן אישי מעורר השראה, יומן דיגיטלי שנחמה כתבה את הסיפור שלה על איך היא הצליחה בעזרת העסק שלה בפוראבר, שהתחיל כעבודה שלישית שלה, 2 ביום שהיא השקיעה, הביאה את המשפחה שלה ממצב של קריסה כלכלית שבו לא היה לה כסף, היא הייתה הולכת לשוק וסופרת תפוחים כדי שלכל ילד שלה יהיה תפוח, אוקיי? לבית הספר, איך הם הגיעו למקום שבו היום הם משפחה מאוד מאוד עמידה עם הרבה מאוד כסף. הכל, כל הבונוסים שאתם מקבלים, השווי שלהם הוא מעל 3,000 שקל, שזה יותר מכמה ששווה הערכה הראשונית, והערך של מה שאתם מקבלים פה, המשמעות שלו הוא פרייסלס, אי אפשר לתמחר את זה בכלל, אוקיי? אז אני חוזרת על זה שאתם כותבים לי בצ'אט, שאני תכף עוברת לשם כדי לענות לכם על השאלות, ולברך את כל מי שנרשם, מי הביא אתכם, מה הטלפון שלכם ואיזה מסלול אתם בוחרים, אוקיי? יחזרו אליכם ממש עוד כמה דקות בסוף הזום, תהיו זמינים, יעזרו לכם להזמין את המוצרים לפי המסלול שמתאים לכם, יצרפו אתכם כבר לקבוצות העבודה שלנו בוואטסאפ, תקבלו את כל הבונוסים וההטבות שהבטחתי, וחומרי לימוד ראשונים כדי שתנצלו את הזמן עד שהמוצרים יגיעו, וברגע שהערכה מגיעה אליכם אתם בונים ביחד עם החונך תוכנית עבודה אישית, ומשם כל מה שנותר לכם זה רק ליישם עד להצלחה. אוקיי? אז קדימה, באמת יש לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת, ועוד פוש של בונוסים, ופשוט כבר אין יותר מה להתלבט. אם אתם פה עד עכשיו זה לגמרי שלכם. מחקרים מצאו שרוב האנשים על ערש דווי, רגע לפני מותם, מתחרטים בעיקר על מה שהם לא עשו בחיים שלהם, על כל מה שהם החמיצו, ולא על דברים שהם ניסו. אז אם לא טוב לכם בחיים, אתם חייבים שינוי. ואם אתם עושים שינוי, אז איתנו, אני מחזירה רגע את השקופית עם המסלולים, שתהיה לכם מול העיניים, ואני עוברת לצ'אט, לענות לכם על עוד שאלות שיש לכם, כל מה שיש לכם, תרשמו לי. יש פה עוד 14 אנשים, מי הביא אתכם? מה המסלול שאתם רוצים? מה הטלפון שלכם? אם יש לכם שאלות, אני איתכם פה עד אחרונת השאלות. כמה שנים אני בחברה? בגדול, אני סביבות 5 שנים בחברה, אבל שוב, הדוגמה שלי היא בכלל לא חשובה. יש אנשים שעושים את זה הרבה יותר מהר ממני, את הדרך שלהם ואת הקפיצה שלהם בחברה, ויש אנשים שעושים את זה הרבה יותר לאט ממני, כי אף אחד פה לא חשוב, מה שחשוב זה אתם, מה מתאים לכם, כמה כסף אתם צריכים, כמה זמן יש לכם, איזה דרכים הם יותר אזורי הנוחות שלכם, איזה דרכים פחות אזורי הנוחות שלכם. בסופו של דבר, מה שחשוב זה אתם, ואני רק דוגמה, אבל שאלתם אז עניתי. מי עוד רוצה לכתוב לי? תודה על הפרגון, תודה. מי מתחיל את השנה הזאת עם הכנסות ולא רק עם הוצאות? שאלות, משהו שעוד מעניין אתכם שאולי לא עניתי עליו לפני שאנחנו נפרדים. אז אם אין לכם שאלות, אני אברך אתכם
שנה טובה יותר מקודמתה, ואנחנו כבר בשלב של גמר חתימה טובה, ואני מתפללת בכל ליבי ובכל מאודי, ביחד איתכם, שכל חיילי צה"ל יחזרו לשלום לביתם, ושהחטופים, גם החיים, יחזרו לשיקום, גם המתים יגיעו לקבורה, ושנסיים עם הסאגה הזאת כמה שיותר מהר, ושיבוא שלום עלינו, ושקט ושלווה ובריאות, ושפע, שפע מכל סוג שהוא. ותודה רבה לכם שהייתם פה, ותודה למי שהשתתף, ותודה גם למי שהיה בשקט, אבל נשאר עד הסוף. אין כמוכם, באמת כל הכבוד. לילה טוב. ביי.